חבר וחברה, כתבה ריקי זקן. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה והיא סיפרה שהיא אוהבת אותי. איזה כיף, וכך קרה, גילתה לי חברה שהיא אוהבת אותי. היא דגדגה לי את הבטן וקצת את הסנטר, יצאנו יחד לחצר. היא כתפה פרח, אמרה זהו פרח לחבר, והיא צחקה וחיכתה שגם אני אספר. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה וסיפרתי לה אני בעצמי שאני אוהב אותה עד העננים. היא תמיד מחייכת כשאני אומר לה שאני אוהב אותה. אז אני אומר לה כל יום לפחות פעמיים שאני אוהב עד השמיים.